שלום וברכה, מסכת שבת, דף כ"ב עמוד א', אומרת הגמרא, ואמר רב כהנא, דרש רב נתן בר מניומי משמי דרב תנחום, מהי דכתיב והבור ריק אין בו מים, הרי זה כפילות מיותרת, אם הוא ריק אז ודאי שאין בו מים, ממשהו שנאמר והבור ריק איני יודע שאין בו מים, אלא מה תלמוד לומר, אין בו מים, מים אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו, התורה מציינת לך במפורש שהבור ריק הוא ריק ממים, והבור ריק אין בו מים, אבל משהו אחר כן יש בו, וזה נחשים ועקרבים. הקשר לענייני חנוכה הוא פשוט השם, רב נתן בר מניומי משמי דרבי תנחום מופיע גם במימרה הקודמת, בסוף העמוד הקודם, ולכן הביאו עוד מימרה משמו. אמר רבא, נר חנוכה מצווה להניחה בטפח הסמוכה לפתח. אומר רש"י בחצר או ברשות הרבים סמוך לפתח כדי שידעו שבעל הבית הוא זה שהדליק. לא מספיק שיהיה סתם פרסום מניסה, צריך שיהיה פרסום מניסה לבית המסוים שידעו שהנר הזה שייך לבית הזה. ואיך המנח לי, צד ימין וצד שמאל, איפה הוא מניח אותו? רבא חברי דרבא אמר מימין, רב שמואל מדיפתי אמר משמאל. מה הסברה? והלכתה משמאל כדי שתהיה נר חנוכה משמאל ומזוזה מימין ויהיה מוקף במצוות. רש"י כאן מסביר שהסיבה ששמים מזוזה מימין זה בגלל שכתוב בביתך דרך ביעתך, איך שאתה בא. ובדרך כלל אדם בא, הצד הראשון שלו הוא רגל ימין. לכן המזוזה מימין, נר חנוכה משמאל, כך הוא יהיה מסובב במצוות. אמר רב יהודה אמר רסי, אסור להרצות מעות כנגד נר חנוכה. אסור לבדוק איזה מעה זאת, לבדוק אותה כנגד האור של נר חנוכה. שאל אותו, אומרת הגמרא, כי אמרת כמי דשמואל, אמר לי, וכי נר קדושה יש בה, מה אסור להשתמש באור שלו? יש בו איזה קדושה מיוחדת? מה תקיף לרב יוסף? ענה לו בהתקפה רב יוסף, וכי דם קדושה יש בו? מה תגיד לגבי דם וכיסוי הדם? דתניא, ושפך וכיסה. במה ששפך יחסה, שלא יחסנו ברגל. התורה דורשת את ושפך וכיסה עם הצמידה אחד לשני. הוא גם שופך, ואחרי זה הוא צריך לחסות את הדם. אומרת הגמרא, הרי אם הוא מכסה שם במה הוא מכסה, כמו שהוא שופך ביד, הוא צריך לחסות ביד, ולא ברגל. למה? שלא יהיו מצוות בזויות עליו. אז למרות ששם בדם אין קדושה, אבל בגלל שזה ביזיון לחסות ברגל, צריך לחסות את זה ביד. הכנה משלא יהיו מצוות בזויות עליו. אל תשתמש בנר של המצווה לכדי לבדוק את המעות שלך. זה מבזה עליך את המצווה. בר מנה מרבי יהושע בן לוי, מר להסתפק מנויי סוכה כל שבעה. אז הם היו שמים פירות ועוד מאווירי ארוחה שלמה היו תולים על גבי הדפנות של הסוכה לנוי. האם מותר להסתפק מהם בחג? הוא רוצה עכשיו לאכול תפוח שהוא תלה בסוכה. מותר לו או שאסור לו? אמר לו, הרי אמרו, אסור להרצות מעות כנגד נר חנוכה. אמנה להם רבי יהושע בן לוי, מה הבעיה? כמו שנר חנוכה אסור, כך גם מנויי סוכה אסור, שלא יהיו מצוות בזויות עליו. אמר רב יוסף, מה ראית אברהם? אומר רש"י, זה לשון תמיהה, תלה תניא בדלא תניא. אתה מביא לי הוכחה מנר חנוכה, שזה דברי המורה, יש ברייתא מפורשת שמביאה לעניין נויי סוכה בעצמם. אומרת הגמרא, סוכה תניא, חנוכה לא תניא, יש ברייתא מפורשת על סוכה, בניגוד לנר חנוכה. מה הברייתא על סוכה? דתניא. סיכך כהלכתה, ויתרה, בכרמים, בסדינים המצוירים, ותלה באגוזים, מפרסקים, שקדים, רימונים, פרחילי ענבים, עטרות של שיבולים, יינות, שמנים, סלטות, הוא שם שם את כל האוכל בבית, הוא שם בבנויי הסוכה. אסור להסתפק מהם עד מוצאי יום טוב האחרון של חג, אסור לו לקחת את התפוח הזה ולאכול אותו. ואם יתנה עליהם, הכל לפי תנאו. אם הוא יתנה בבין השמשות של כניסת החג הראשון, כך מסביר כאן רש"י, שאז כשנכנס החג הוא אמר איני בודל מהם ואני רוצה לאכול אותם, אז זה מועיל, אבל אם הוא לא יתנה כך זה לא מועיל. זאת אומרת אתה רואה, יש ברייתא מפורשת שכתוב שאסור וזה לא נלמד מנר חנוכה. אומרת הגמרא, אלא אמר רב יוסף, אבוהון דחולהו דם. הכל נלמד מדם, כמו בשפך וכיסה, שלא יחסה ברגל משום ביזוי מצווה, למדנו מזה גם את נויי הסוכה וגם את נר החנוכה. אומרת הגמרא, איתמר, רב אמר, אין מדליקין מנר לנר. ושמואל אמר, מדליקין, האם מותר להדליק מנר חנוכה אחד למשנה? הוא עוד מעט נראה בדיוק באיזה אופן. רב אמר, מותר להדליק מנר לנר, רב אמר שאסור להדליק מנר לנר, ושמואל אמר, מותר להדליק מנר לנר.
עוד מחלוקת של רב ושמואל. רב אמר, אין מתירים ציצית מבגד לבגד. ושמואל אמר, מתירים מבגד לבגד. האם מותר להתיר ציצית מבגד ישן, כשהיא מוכנה, הפתילים מוכנות כבר, מותר להתיר אותה מהבגד הישן, ולשים אותה כמו שהיא בבגד החדש. האם זה מותר או אסור? רב אמר, אסור. שמואל אמר, מותר. רב אמר, אין הלכה כרבי שמעון בגרירה, ושמואל אמר, הלכה כרבי שמעון בגרירה. עוד פעם הגמרא תביא את המחלוקת הזאת לגבי גרירה. הכוונה היא כשאדם גורר ספסל בשבת, הוא רוצה להעביר ספסל ממקום למקום. עכשיו, הוא גורר אותו, תוך כדי הגרירה הוא עושה חריץ באדמה. דבר שאם הוא היה עושה אותו במתכוון, הוא היה עובר על תולדה של חורש, או בונה, אומר רש"י. רב אמר, כי למרות שהוא לא מתכוון, הוא מתחייב ואסור, לפחות אסור גם אם הוא לא מתחייב. אבל שמואל אמר, מותר, כיוון שהוא לא מתחייב, והוא גורס, סובר כמו רבי שמעון, שבדבר שהוא לא מתכוון, מותר. אומרת הגמרא, אמר אביי, כל מילי דמר, מר זה רבו, רבא בר נחמני, עביד כרב, הוא תמיד פסק כרב, הלכה כרב באיסורי. לבר מהן התלעת, חוץ משלושת המחלוקות הללו, שבהם הוא נהג כשמואל, דוד כשמואל. מדליקים מנר לנר, מתירים מבגד לבגד את הציצית, והלכה כרבי שמעון בגרירה. דתניא, רבי שמעון אומר, גורר אדם מיטה, כיסא וספסל, גם לכתחילה מותר לו לגרור, בלבד שלא יתכוון לעשות חריץ, כי אז הוא יכול לעבור תולדה של בונה או של חורש. אומרת הגמרא, יתיב האומר רבנן כמי דרבא דברהבה, ויתיב כאמר, ישב האומר רבנן לפני רבא דברהבה, ואמר את הסברה הבאה, טעם הדרב משום ביזוי מצווה. למה אסור להדליק מנר לנר בנר חנוכה? בגלל שזה ביזוי של מצווה. אתה לא משתמש בדבר אחד בשביל מצווה אחרת. אמר לו, לא תציתו לי. אל תקשיבו לו למה. טעם הדרב משום דקמחיש מצווה. כשאתה מדליק מנר לנר, אתה בעצם לוקח מהשמן של הנר הזה, ושם בנר השני. זה דבר שהוא לא ראוי, ואתה מכחיש את המצווה של הנר הראשון. אומרת הגמרא, מהי ביניי? ומה ההבדל אם זה משום ביזוי מצווה או משום הכחושי מצווה? אומרת הגמרא, איכא ביניי הוא דקמדליק משרגא לשרגא. כשאתה מדליק ממש מנר לנר עצמו, לא על ידי נר שלישי שמדליק מאחד לשני, אלא לוקח נר חנוכה אחד ומדליק את הנר חנוכה השני. אם אתה עושה כך, אין בזה ביזוי מצווה. מצווה אחת משווה שמצווה שנייה זה בסדר גמור. אבל אומרת הגמרא, מה דאמר משום ביזוי מצווה? משרגא לשרגא מותר להדליק. אבל מה דאמר משום הכחושי מצווה, זה לא משנה אם זה מנר חנוכה אחד לשני, כיוון שהוא מכחיש את הנר הראשון, נמי אסור, אומרת הגמרא. ולכן אם זה הכחושי מצווה, אז אסור, משום ביזוי מצווה, דבר כזה, דווקא יהיה מותר, כי אין בזה ביזוי. מתיב רב אביה, שואל רב אביה, סלע של מעשר שני, אין שוקלים כנגדו דינרי זהב, ואפילו לחלל עליו מעשר שני אחר. מעשר שני אנחנו יודעים זה פירות שאדם צריך בעצמו, בעל השדה, עולה ואוכלן בירושלים בטהרה. אומרת הגמרא, מה קורה אם אדם גר רחוק? אז הוא צריך לחלל את זה, מעביר את הקדושה מהפירות, שלא ירקבו כל הדרך לירושלים, אלא מעות, ובמעות הוא הולך וקונה בירושלים גם בשר ויין. עכשיו, המעות הללו הם מעות של מעשר שני. בוודאי שכנגדם הוא לא יכול לקחת מעות של חולין ולבדוק, אחד, היו בודקים את המעות אחד על השני, לראות שהם באותו גודל, אותה צורה. אז מעות של חולין, אל תבדוק עם מעות של מעשר שני. אפילו אם אתה בא לחלל בהם מעשר שני אחר, יש לך עוד מעשר שני, ואתה רוצה לחלל את המעשר על המעות של החולין האחרות, אל תבדוק את המעות של החולין הללו במעשר השני. זה ממש דומה למה שדיברנו על נר חנוכה, האם מותר להשתמש בנר חנוכה כדי להדליק נר חנוכה אחר. אומרת הגמרא, היא אמרת בשלמה, אם אתה מסביר את המחלוקת של רב ושמואל, לגבי להדליק מנר לנר, כי פליגי רב ושמואל מנר לנר, בפועל, אבל בכינסה עשר שמואל, הלו תיהוי תיובתא. מתי המעשר שני הזה מסתדר עם שמואל? כאשר באמת מה ששמואל התיר, זה להדליק מנר חנוכה ממש לנר חנוכה חברו. אבל בכיסם אסר שמואל לקחת נר שלישי, כיסם, ולהדליק מנר אחד לשני, זה כבר דבר שאסור, זה ביזוי מצווה. גם כאן ממש לא קשה, זה אותו דבר במעשר שני. למה? כיוון שבעצם אתה משתמש במעות של חולין, שזה כמו הכיסם, הנר השלישי שהוא לא נר חנוכה, בשביל להעביר מעשר אני אחד, מעשר שני, לבדוק אותו בשביל מעשר שני אחר. זה ממש דומה, וזה לא קשה עם מה שאסר שמואל, זה באמת להדליק מנר שלישי. אבל אומרת הגמרא, אלא היא אמרת בקינסה נעמי שרי,
אם מה שמדובר להדליק מנר לנר, לא הכוונה היא מנר חנוכה אחד לחברו, אלא בנר שלישי, אתה לוקח נר, את הנר השלישי, מדליק אותו בנר החנוכה אחד, וממנו מעביר לנר חנוכה השני, זה כבר דבר שאותו אולי אסר שמואל לפי ההסבר השני, אומרת הגמרא, סליחה, אם הוא התיר אותו לפי ההסבר השני, זאת אומרת, הוא אפילו התיר להדליק על ידי כיסה מנר לנר, אומרת הגמרא, אז למה כאן הוא אוסר? למה כאן טיובטה? תהיה בטיובטה, למה? כיוון שכאן הוא אוסר, לכאורה, לבדוק את המאות של החולים במאות מעשר שני, בשביל מעשר שני אחר. למה הוא אוסר? למה זה לא כמו נר שלישי וכיסה, שלפי הדעה הזאת הוא מתיר אותה על ידי כיסה? אומרת הגמרא, אמר רבא, גזירה שמה לא יכוון משקלותיו וכמה פקלו לחולים. בעצם זה אמור להיות מותר. כמו שכיסם יכול להדליק נר חנוכה אחד לשני, ככה אפשר לבדוק מאות של חולים, מעשר שני אחד, בשביל מעשר שני אחר. אבל כיוון שאנחנו חוששים שכשבשעת הבדיקה הוא יגלה שהדינר הזה למשל שווה הרבה יותר מהמעשר שני שהוא רוצה לבדוק, אז הוא יוותר על זה, הוא יביא מאות אחרות. אז בעצם הוא עשה שימוש במאות מעשר שני, לא בשביל מעשר שני אחר, הוא בסוף השאיר אותם אצלו ועשה מהם חולים גמורים. לכן אומרת הגמרא, לכן כאן זה אסור, ובנר חנוכה לבית כיסה מותר, כי בוודאי הוא ידליק את הנר השני. אומרת הגמרא, מתיר רב ששת, מחוץ לפרוכת העדות יערוך אותו, אהרון. אומרת הגמרא, מדובר כאן על הנרות, למה צריך מנורה בכלל? וכי לאורה, מדובר כאן על הנר המערבי המיוחד, עוד מעט הגמרא תגיד. וכי לאורה הוא צריך, מה הוא צריך מנורה בבית המקדש? ועל כל 40 שנה שהלכו בני ישראל במדבר, לא הלכו אלא לאורו, הוא יש לו מספיק אור, הוא העיר לנו את הכל, למה צריך מנורה בבית המקדש? אלא עדות היא לבאי עולם, שהשכינה שורה בישראל, יש עדות על ידי המנורה שהשכינה שורה בישראל. מה עדות? אמרה, זו נר מערבי שנותן בשמן כמידת חברותיה, וממנה היה מדליק ובה היה מסיים. נר המערבי היה נר מיוחד מאוד, לגבי המיקום שלו צריך להגיד שיש מחלוקת, האם המנורה עמדה, אם המנורה ודאי הייתה בדרום, הרוצה להחכים ידרים זה אור המנורה, אבל השאלה אם היא עמדה כשהקנים שלה הם ממזרח למערב, זאת אומרת מכניסה, הקודש קודשים היה בכיוון מערב, אז אם המנורה עמדה בצורה כזאת שהנר הראשון היה מזרחי והאחרון היה מערבי, או שהיא עמדה בין צפון לדרום, ויש מחלוקת בעניין הזה, כדאי להסתכל כאן ברש"י, מעניין מאוד. בכל אופן, נר המערבי, כך או כך, יש שתי אפשרויות איפה בדיוק היה הנר המערבי לפי זה, או שהוא היה הנר האמצעי, או שהוא היה הנר השני ממזרח. כך או כך, אומרת הגמרא, בכל מקרה, אם זה מצפון לדרום זה הנר האמצעי, אם זה ממזרח למערב זה הנר השני מהכניסה. לומדים שהנר הראשון לא יכול להיות. אומרת הגמרא מכאן שהנר המערבי, גם ממנו היו מדליקים את כולם, וגם בו היו מסיימים, אומרת הגמרא, זאת אומרת, היה בו נס גדול, הוא היה דולק. כשעם ישראל היה בגדולתו, הוא היה דולק ולא היה נחבא. אומרת הגמרא, איך ממנו היה מדליק? והאחה, כיוון דקביעי נרות, לא סגיה, דלא משקיל ודלוקי. אומרת הגמרא, אם כן, כיוון שהנרות הרי היו קבועים. עכשיו בואו נחזור לנרות חנוכה, בהשוואה למנורה במקדש. אם הנרות במקדש היו קבועים, הוא לא יכול להדליק מנר לנר, כיוון שהם קבועים, הוא לא יכול להרים את הנר, את כל הכלי ולהדליק את הנר השני, כיוון שזה קבוע. זאת אומרת, איך הוא מדליק? על ידי כיסם, אומרת הגמרא. אם הוא מדליק על ידי כיסם, קשה לשתי הדעות שאמרנו. למה? אומרת הגמרא, קשיא בן למאן דאמר משום ביזוי מצווה, כיוון שהוא מדליק על ידי כיסם, אמרנו שזה ביזוי מצווה. בן למאן דאמר משום מכחוש המצווה, גם משום שמכחיש, זה הוא לוקח מנר אחד, מדליק לנר השני, זה מכחיש. אם כן, שתי הסברות הללו לכאורה לא מסתדרות. אומרת הגמרא, תרגם הרב פאפה, בפתילות ארוכות. אומרת הגמרא, לפחות לפי מי שאומר ביזוי מצווה, אין כאן, כי אמרנו שאם הוא מדליק מנר אחד לשני, זה לא ביזוי מצווה. מצווה מדליקה מצווה. אם הפתילות הן ארוכות, אז על ידי הפתילות אפשר להדליק פתילה לחברתה, פתילה לחברתה, הן מספיק ארוכות בשביל להדליק אחת השנייה, ביזוי מצווה אין כאן. מה תגיד על הכחוש המצווה? לכחיש כן יש כאן, לוקח מהשמן של הנר הזה לנר הזה. אומרת הגמרא, סוף סוף למאן דאמר משום הכחוש המצווה קשיא. אומרת הגמרא, קשיא, באמת קשה, אין לנו תירוץ על כך. מה היה והלאה? אמר רב הונא, ברי דרבי יהושע, חזינא. אי הדלקה עושה מצווה, מדליקין מנר לנר. ואי הנחה עושה מצווה, אין מדליקין מנר לנר. אומרת הגמרא, בוא נעשה דבר פשוט. אתה רוצה לדעת האם מדליקים מנר לנר או לא? יש בירור נוסף שצריך לעשות. האם הדלקה עושה את המצווה או הנחה עושה את המצווה? אם הדלקה עושה את המצווה, הנר חייב להיות במקומו כאשר אתה מדליק אותו, זוהי המצווה. אם הנחה עושה מצווה,
אין בעיה בכלל, אתה יכול להדליק במקום אחר ולהניח את הנר, ואז עשית את המצווה. אומרת הגמרא, אי הדלקה עושה מצווה, מותר להדליק מנר לנר. ואם הנחה עושה מצווה, זאת אומרת, אם כדאי לסתכל כאן בראה שהדיוק בלשון שלו נפלא. אי הדלקה עושה מצווה, אם המצווה של חנוכה תלויה בהדלקה, מדליקים כמו שמצאנו במנורה. במנורה בוודאי שהדלקה עושה מצווה, מותר להדליק מנר לנר. אבל אם הנחה עושה מצווה, ועיקר מצוותה תליה בהנחה, אז אסור להשתמש בהדלקה מנר אחד לשני, כיוון שההדלקה זה לא מצווה כל כך, רק ההנחה היא מצווה. ולכן אסור להשתמש, זה בעצם לא מצווה אחת למצווה שנייה, ולכן אסור להשתמש בנר השני. עכשיו הגמרא תברר האם באמת הדלקה עושה מצווה, או הנחה עושה את המצווה. אומרת הגמרא, דיבה ילאו, הדלקה עושה מצווה או הנחה עושה מצווה, תשמע. גם הרבה היה תפוס נר חנוכה ועומד, לא עשה ולא כלום. אדם שעמד עם נרות חנוכה, בעצם הוא עומד, האם הוא יוצא ידי חובה? הוא לא הניח, הוא רק הדליק. אומרת הגמרא, לא עשה ולא כלום. מסתבר שמה? שההנחה עושה מצווה. אומרת הגמרא, שמה מינה, הנחה עושה מצווה. אומרת הגמרא, לא, אתה לא יכול להוכיח משם שבגלל שהוא לא הניח, הוא לא קיים מצווה. הוא לא קיים מצווה בגלל סיבה אחרת. התם הרואה אומר, לצורכו אורדנה הקטלה. הרואה אומר, הוא עומד עם נרות, סימן שהוא צריך אור. אם אדם עומד עם נרות, כנראה שהוא צריך את האור הזה. לכן אומרת הגמרא, אין כאן פרסום מניסה ואין כאן הדלקה נרות חנוכה, ואתה לא יכול להוכיח מכאן שדווקא ההנחה עושה מצווה. תשמע דאמר רבה, הדליקה בפנים והוציאה לא עשה כלום. אם אני הדלקתי בבית והוצאתי את זה החוצה, אומרת הגמרא, לא עשה כלום. היא אמרת בשלמה הדלקה עושה מצווה, הדלקה ממקומו באינה, משום אחי לא עשה כלום. אם אתה אומר שהדלקה עושה את המצווה, איפה הוא הדליק את זה? בתוך הבית. לכן לא עשה ולא כלום. אלא היא אמרת הנחה עושה מצווה, המי לא עשה ולא כלום. הרי אם הוא הדלקה הנחה עושה מצווה, הוא עשה טוב מאוד, הוא הדליק בתוך הבית, הניח את זה בחוץ, מספיק טוב, למה זה לא קיים את המצווה? אומרת לגמרי, התנמי, הרואה הוא אומר לצורכו, לצורכו הוא דעת לכה, אדם שרואה אדם הולך עם נרות, ואחרי זה מניח אותם ברשות הרבים, זה לא מוכח שהוא עושה את זה לשם מצווה. וגם אם אני אומר שהנחה עושה את המצווה, אני לא יכול להוכיח את זה מכאן, כיוון שגם כאן אני אומר, הרואה יאמר שלצורכו הוא צריך את האור הזה, צריך שיהיה בולט שזה יהיה לשם פרסום הנס. הגמרא תמשיך ותברר האם הדלקה עושה מצווה או הנחה עושה מצווה, כדי לברר האם מותר להדליק מנר לנר. בעזרת השם נמשיך בדף הבא. עד כאן.